לפני שבועיים הודענו שאם ממשלת ישראל תשים תקציב עם כל הכספים הקואליציוניים ועם כל המשרדים המיותרים, בלי שום התחשבות בציבור היצרני והעובד ובלי שום התחשבות באנשי המילואים, אז אנחנו נעשה מה שלא עשינו מתחילת המלחמה, נשים בתגובה הצעת אי-אמון בממשלה. אתמול הממשלה דחתה בשבוע את התקציב, אז אנחנו נחכה עוד שבוע עם הצעת האי-אמון. יש להם הזדמנות נוספת לעשות את מה שהם הבטיחו, לשים תקציב אחר לגמרי. למען הלוחמים, למען אנשי המילואים, בלי כספים קואליציוניים, בלי משרדי ממשלה מיותרים, בלי פוליטיקה על חשבון אזרחי ישראל. בינתיים, אם כבר הכל נדחה, אני רוצה לשלוח מפה הצעה לראש הממשלה. במקום מריבות בזמן מלחמה, במקום כל הפוליטיקה, יש לי הצעה לבנימין נתניהו. בוא נשב, אתה ואני, ראש הממשלה וראש האופוזיציה, ונסגור תאריך לבחירות. הרי בסוף זה יקרה במילא. או באי אמון קונסטרוקטיבי, או שיהיה רוב לפיזור הכנסת. ייקח עוד חודש, עוד חודשיים, בסוף זה יגיע. יש מספיק אנשים בקואליציה שלך שלא יכולים לשאת את זה יותר. גם אתה יודע שהממשלה הנוכחית מסוכנת לעם ישראל. זו ממשלה לא כשירה לנהל מלחמה, לא כשירה לנהל כלכלה במשבר, אחרי האסון הגדול בתולדות המדינה. צריך ממשלה שתקבל מחדש את אמון הציבור, את אמון מערכת הביטחון, שתהיה לה תוכנית ליום שאחרי. מה נתניהו? בוא נחסוך את כל הפוליטיקה לעם ישראל ולמדינת ישראל. נשב, נסגור תאריך לבחירות, נסגור כללי משחק, נסגור בינינו איך לנהל את זה בשביל שזה לא יפגע במאמץ המלחמתי. אני מוכן לדון בכל הצעה סבירה, נעשה דיון, נסגור תאריך, נחסוך מעם ישראל את כל ההתכתשויות המיותרות, בזמן שהלוחמים שלנו בעזה, מאות אלפי ישראלים מפונים מבתיהם, והחטופים נמצאים עדיין במנהרות החמאס. ישראל צריכה שינוי, והשינוי יגיע. אבל אפשר לעשות אותו בלי לקרוע את העם, והגיע הזמן שההנהגה תיתן דוגמה שאפשר לעשות את זה אחרת, באופן מכבד, באופן מוסכם, בהחלטה משותפת של שני חלקי הבית. כלומר, נתניהו, בוא נשב, נסגור בינינו תאריך לבחירות, נצא לדרך חדשה.